אנחנו נפתח את התוכנית הערב בברכה של הנינות, אור ותמר, כי מי יודע בסוף כשיגיע תורם אם הם יהיו ערות עוד, אז הם יתחילו את הערב שלנו. בואי תמר, תקולי. תודה אור. מה את רוצה להגיד אותה? מזל טוב. כבר כמה שנים אמא ואני נהנות מערבי השירה הקסומים והמיוחדים של מוטי, מיטל ותומר. בכל פעם הזרקור מאיר תופעה, יוצר או משורר בשירה העברית. אמא כל כך אוהבת את מיטל ושירתה, את מוטי וסיפוריו, ואת תומר ונגינתו. אז אני מזמינה את מיטל ותומר. הפעם אמא, הזרקור מופנה אלייך באהבה גדולה, והוא יאיר את סיפורך, סיפורנו, וסיפור הארץ הזו. מזל טוב זהבה. בואו נשיר את השיר המטורף של הארץ. בואו נשיר את השיר הצהוב של החול. יחפנים מתהלכים לאורכה ורוחבה של הארץ, ועושים איתה אהבה אנשים בוגרים.
של ילדות. בואו נשיר את השיר המטורף של הארץ. בואו נשיר את השיר הצהוב של החול. יפנים מתהלכים לאורכה ולרוחבה של הארץ, ועושים איתה אהבה אנשים פורקי אור. סבא וסבתא שלי, ההורים של אמא, צעירים, חלוצים ופועלים, בנו את ביתם הקטן בקריית חיים, לחמו, בנו, שמרו, ואנחנו רוצים לשמוע עכשיו שני שירים מהתקופה ההיא, ובבית הקטן הזה גדלו גם זהבה ונירה, ואחר כך נשמע מנירה על ילדותה. אפשר להצטרף לשירה. את חכי לחזור, את חכי היטב, את חכי גם בגדול מסביב ללב. את חכי בעת כפורים, את חכי בחום, את חכי את האחרים ישתחו עצמם. את חכי, חכי ולו לא יבוא מכתב. את חכי אם גם יראו החכים לשווא. את חכי, חכי ולו לא יבוא מכתב. את חכי אם גם יראו החכים לשווא. את חכי ואחזור ואהוב עשה, בבטחה קומה לאמור מתו ונשכח. יאמינו אל ואב כי אינני חי, יפו חכות לשווא כל רעי החי, וישתו כוס יין מר זכר נשמתי. את חכי בחוז נמהר, אנא אל תשתי, וישתו כוס יין מר זכר נשמתי. את חכי בחוז נמהר, אנא אל תשתי. את חכי ואחזור, חי אחזור החי, המה השתרו באור, נעשו בנותי. המה לא חיכו איך מתאבדים נפשם, כי רק את בחכותך הצלתי לי שם. איך ניצלתי זאת נדע, רק אני ואת, כי יותר מכל אדם לחכות ידעת. איך ניצלתי זאת נדע, רק אני ואת, כי יותר
לאחותי זה אבא. כן. במלוא צריך 90. אחותי. כן. אני יושבת לפני הנייר ומנסה לדלות זיכרונות ילדות המשותפים לנו. קשה. ואינני מצליחה. כן. כמעט 7 שנים מפרידות בינינו. וזה אומר שכאשר נולדתי, את היית כבר ילדה כמעט בת 7. נכון. כאשר אני הייתי בת 7, כבר עזבת בית לחוות הלימוד בפתח תקווה. ומה שאני זוכרת זה בעיקר את הפניות להביא, להכין, לעשות או לא לעשות. את האחות הגדולה שהיית בבת עינו של אבא, והנערה היפה בבנות הקריה, היית מחוזרת על ידי הבלורית של כל יפי הבלורית והתואר שבקריה ובסביבותיה. ומעבר לזה, מעטים הזיכרונות המשותפים לנו. יותר מאוחר, כאשר כבר הייתי נשואה, ובעיקר לאחר שנולדו הילדים, התקרבנו יותר. אהבתי לבוא לקריה בימי בין שישי לשבת, לשבת במרפסת של ההורים, לאכול את הפלצלח של אמא או את העוגת לחם, ולפגוש אותך עם הבנות ולברבר על עולם ומלואו. לא היינו חברות בנפש, לא סיפרנו זו לזו סודות אינטימיים על חיינו, אבל כאשר נחוץ היה לתת כתף, היינו אחיות מסורות ונאמנות, הבאות אחת לקראת השנייה בכל הלב והנשמה. אני אוהבת אותך אחותי, ומאחלת לך עוד שנים רבות שתהיי איתי בבריאות טובה, בראש צלול ומוקפת באהבת המשפחה. יופי, תודה רבה. אבל מה אני אשאר לך עכשיו, נולדתי אני בחולות, אמרתכם הייתה אימי בחולות, ולא צריך להיות נביא, האיש ההוא היה אבי, חלוץ נחמד ולבני, אל העולם אותי האמין בחולות. וכך בנו הם את ביתם בחולות, ובית אחר בית קם בחולות, וכשצמחו כאן רחובות הלכתי בדרכי אבות, ורק הגעתי למצוות, התחלתי ילדות מצוות בחולות. הייתי לצביתה נותן בחולות, וכך נולד לנו הבן בחולות. חלקו לילות, חלקו ימים, ומי גם הוא אינו תמים, ונפים ונצחקים גם הוא הולך לו לפעמים בחולות. אין יותר. זהו, מדברים על נוסטלגיה. אם מדברים על חולות, אז מדברים כמובן על קריית חיים, שהייתה חול וחול פעם, והיום היא קצת יותר מזה. אני מזמינה את יוסי לספר על קריית חיים ועל אמא. יוסי נולד וגר עד היום בקריית חיים. והבן דוד של אמא. בראבו יופי, בראבו. ערב טוב לכולם, הרבה שמחות, הרבה ברכות לאישה המקסימה, הנהדרת, זהבה יקירתנו עד 120. אמן. קוראים לי יוסי וולך, אני הבן דוד של זהבה,
ואני מקריא... איך? וגרת בית... בלי איך ובלי מתי, עובדה. לא שואלים שאלות עכשיו. אני אספר לכם אחר כך. זהבה יקירתנו, חידה לי אלייך קלה לא מסובכת, עלייך לזהות את שם המקום המדובר ועל מה את מסתמכת. אבקש תשובה רק מזהבה. כתב החידה: חולות נודדים בתנועה ומעוף, הנושקים במעופם את הים והחוף. מקום קסום וילדות אומה של משחקים בחצר ובתים בני קומה. קריית חיים. יפה, זהבה! יופי, זהבה. קריית חיים המחזירה אותך זהבה אחורה כבסרט נע, ושולחת לך כמתנה מקצת מתחנות חייך מבלי לדעת למה, כפי שהשתמרו בזיכרונו של כותב המקאמה. תחנה ראשונה, מיד אחרי החתונה, כמו כל זוג נשוי המחפש מקום להשתכן, לא כמו היום שיש מחיר למשתכן, אז בגלל המצב הכלכלי שאת התוכניות עצר, הוזכר חדר אצל משפחת פליישמן בחצר. אני יודע שנכון. מה שלי זכור זה חדר פשוט עם מיטה זוגית וארון, כי כל זה מה שהיה נחוץ, ואם אני לא טועה, השירותים היו בחוץ. בדירה השנייה. בסדר, נכון. אבל כמו כל זוג נשוי שרצה בית משלו, הוחלט בלי הרבה תירוצים לעבור לבית אותו רכשו זהבה ויונה ברחוב כ"ח הנקרא הקיבוצים. לעומת החדר, הבית היה ממש ארמון עם דלת כניסה ובצד פעמון. הייתה מרפסת מיוחדת לכביסה, אבל גולת הכותרת היו השכנים ממול. דלת מול דלת שממש נשלפו מהכובע. היו אלה שמואל יוסף וטובה. שהם לא חיים. נראה אותך אומר את השם המלא שלו, מה אנחנו בדיוק, מושקה אייזנשטיין. יוסף מושקה אייזנשטיין. וציפור קטנה לחשה שאת זהבה אהבת את טובה אהבת ארון, אבל ידעת להעמיד אותה תמיד במקום הנכון. חלפו להם מספר שנים ועברתם לרחוב כ"ג 11, היום ששת הימים. זאת הייתה רכישה עם הרבה עמל ועם שכנים נהדרים כמו סקוויסקי מחברת החשמל שגר בבית מספר 13 ומשפחת גלעד לשעבר גרמצ'ינסקי בבית מספר 9. הבית של זהבה ויונה היה בית בעל לב ונשמה. זה היה בית שחבק משפחה עם דשא ירוק ממש בכניסה, ויונה שהרגיש ממש קידום ערך לדשא ולגינה מדי פעם גיזום, ומרפסת רחבה ששימשה לאירוח שנשבה ברוח של חינוך והערצה לארץ ישראל הטובה והיפה. ובסוף החצר, קצת בחוץ, יותר בפנים, ניצב לו מחסן עם מגוון כלים. והכניסה אליו אפשרה רק כאשר יונה היה מאשר. ובין המרפסת למחסן, ממש בכניסה, ניצבו עמודים עם חוטי הכביסה. ובחזית הבית היינו ישובים בכיסאות הפלסטיק הלבנים ובקורסאות הקש. זה היה חוק בל יעבור, וזהבה במטבח מבטיחה קפה שחור. עבורי זה היה בית של כיף,
של אורה, של שמחה, של רצון נכסף, תמיד לחזור לביקור נוסף. אך המציאות חזקה מכל דמיון, ועד עכשיו זהבה ברמת השרון. בהוד השרון. הוד השרון, סליחה. אך דעי שלזמן לא ניתן להתנהג כפרימדונה, כי עבורנו תמיד זה יישאר הבית של זהבה ויונה. זהבה יקרה, ניסיתי להלך בין השנים בעזרתם של הבתים. מקווה שדייקתי בפרטים, ואם החסרתי איזה פרט, זה אולי בגלל שאני נרגש, או הזיכרון קצת נחלש. זהבה יקרה, הלכנו יחד דרך ארוכה, ותמיד עם הראש והלב קדימה. לכן את עבורי לא בדודה, לא דודה, את לי כאימא. עוד מעט. עוד לא. חכי רגע, הוא לא גמר. רגע, עוד לא גמרתי. לשבת. עד שהיא קמה, מה אתה משיב? ולכבוד יום הולדתך, הוא יבוא אליי. רגע, הוא יבוא אלייך, נכון. שבי. ולכבוד יום הולדתך, כתבתי לך מילות ברכה לפי המנגינה האמיני יום יבוא, עם הרבה רגש וגעגועים ליום הולדתך ה-90. אם תוכל להכניס במנגינה זה בסדר. היום זה בשמחתנו, לכן נחגוג לך בשירים. תחגגי עם אוהבייך את יום הולדת ה-90. כוסות עכשיו נרימה, נמזוג היין לא עוצמה. תראי אותנו זה מרגינה, לחגוג איתך את האהובה. תחגגי את זה היום, בברכות חדווה בגיל. לחבק אותך בחום, זה היום לא יום רגיל. תחגגי את זה היום, בברכות חדווה בגיל. לחבק אותך בחום, זה היום לא יום רגיל. בשבילנו את זהבה, לכל פינה שבה נביט. המלכה של זה השבט, בידייך השרביט. כל השבט מתכנס פה, ה-90 פה ליישם. משפחות שגם הגיעו לעשור של אנטיסט. משפחות ולך נגישה, החובקות עוד כך המון. נתפלל בכל נשירה, גם את זהו הפזמון. האמיני זה קרה, יום הולדת המאה. וסיפורים מראש קודק, ויבשרו את כל אחד. האמיני זה קרה, יום הולדת המאה. סיפורים מראש קודק, שיבשרו את כל אחד. מזל טוב! הוא יבוא אליי. כל הכבוד יפי. הוא באמת כמו בן שלי. נכון. על אימא אפשר לומר שניתן להוציא אותה מקריית חיים, ואכן הוצאנו, אך לא ניתן להוציא את קריית חיים ממנה. שם גדלה, התאהבה, נישאה לאבא בזמן מלחמת השחרור כשהדרכים חסומות והחברים מגיעים לחתונה דרך הים. אמא ילדה וגידלה אותנו הבנות בקריה וחיה בה את מרבית חייה. לא עכשיו, אחרי השם.
שתת ניגונים נעימים ועפים, ניגונים מזמורים שכוחים, גרעינים גרעינים נשאם לבבים, אתה הם עולים וצומחים, אתה הם שוקחים אורות מדמים, שרשרת באורכי שלוחים, ניגונך חיים ושירייך חימים, ודופקים נאורים ושרים, ניגונך חיים ושירייך חימים, ודופקים נאורים ושרים. הנה עשי שיר עשייה רחוק, הביע אלגן, הנה לי תזהרנה בדמע ושחור, איכה וזמירות של שבת, כל רגע איתם וכל צליל ייעלם, מקולכם הרחוק יהום, עיניי אעצום ואראי איתכם, מעל חשכת התהום, עיניי אעצום ואראי איתכם, מעל חשכת התהום. בראבו. אני מזמינה את אחותי הגדולה גילה, ויחד נספר על ילדותנו בבית אמא ואבא. גילה. קרוב לפגלה. תעשי עוד פעם. לגדול הבת הבכורה במשפחה שלנו היו הרבה יתרונות, אבל זה גם בא עם שק של אתגרים. מפאת חוסר הזמן והסבלנות אני אמנה רק 3, ולכל אחד מהם יש סיפור אמא. אתגר מספר 1, רמת הציפיות מרחיקת שחקים והצורך עז לרצות. והנה הסיפור. כל שנה אמא ואבא נסעו לבית אברהם, לרוב במעלה החמישה. כל היום שיחקו קלפים, בערב דאגו להם לתוכנית אמנותית. ופה בדיוק מתחיל הסיפור. שנה אחת ואני בכיתה ד' או ה', ההורים כהרגלם בילו שבוע במעלה החמישה, וכשחזרו הביתה אמא לא הפסיקה לדבר על נגן הקלרינט. פנומן, 1 ממיליון, איזה אומן, איזה כלי, איזו מוזיקה, בלה בלה בלה, כמה נפלא. זה מה ששמעתי כל היום. וכמובן, כמו שכתוב בספרי החוכמה, על פי כל כללי סינדרום הבכורה, למחרת נרשמתי לתזמורת חיפה לנגן בקלרינט. לא שהייתי מוזיקאית גדולה, לא שידעתי מה זה קלרינט, לא שאהבתי לנסוע פעמיים בשבוע לקריית חיים המערבית לשיעורים,
לא שנהניתי לנסוע לבת גלים לחזרות, אבל אמא רצתה, אמא קיבלה, ובדיעבד אני מודה לאמא על הדחיפה, על ההזדמנות לנגן בתזמורת ועל האהבה למוזיקה שהתחילה אז. אתגר מספר 2, התמודדות עם שאיפות לא ממומשות. אמא, אם לא ידעתם, היא מנהיגה מבוזבזת. אני משוכנעת שהמדינה או המפלגה או ארגון אמהות עובדות או תנובה הפסידו מנהיגה דגולה שרק בגלל קשיי היום שלא אפשרו לה לממש את הפוטנציאל המנהיגותי. את התסכול מחוסר היכולת לממש את כושר המנהיגות, אמא הוציאה על בית ספרנו ארלוזורוב. אמא הייתה בוועד ההורים הכיתתי, הייתה בוועד ההורים המרכזי, הייתה נציגת ההורים במועצה הפדגוגית, וזה אומר שהשתתפה בכל ישיבות המורים בבית הספר. אמא יצאה לכל טיול של הכיתה, מכיתה א' ועד כיתה ח'. עונש לא קטן. שקט. זה היה כבוד גדול, אבל עונש לא קטן. היה גם מחיר לשלם. ציונים טובים היו בגלל שאמא מכירה את כל המורים. תפקידים במועצת התלמידים קיבלנו כי אמא הייתה במועצה הפדגוגית. קיבלתי איתי, לא נעים, את עומדת פה, מה אני אעשה? קיבלתי. אוקיי, וכן הלאה, התרגלנו ולא התרגשנו יותר מדי. אבל מקרה אחד השאיר עלינו זיכרון קשה ובמיוחד על אמא. עדינה גולדהקר הייתה בת זקונים להורים שמסיבות מובנות עטפו אותה בצמר גפן שלא התאים לצבריות העוקצנית של שאר בני הכיתה. בכיתה ז' היה מתוכנן טיול של יומיים לירושלים. אמא, את זוכרת? כמובן שאמא הייתה ההורה המלווה של הטיול, והסתבר לה שההורים של עדינה לא מרשים לה לצאת לטיול. מיד התנדבה לנסות לשכנע אותם. לאחר ניסיונות שכנוע שלא צלחו, אמרה אמא של עדינה את דברי החוכמה הבאים: לך זהבה, אין שום בעיה לשלוח את גילה לטיול, יש לך עוד 2 בנות. ואם יקרה לה משהו, לא נורא, תהיה לה עוד 2. אמא עזבה אותה מזועזעת. עדינה לא החליפה איתי מילה עד היום, ואמא הבינה שמנהיגות זה לא דבר כל כך פשוט, ושאחרים התעסקו בפוליטיקה. המעורבות של אמא בבית הספר העצימה את הערכה והכבוד שאני רכשתי לה ממילא. בחוץ מכמה תקלות שלא אומרות מאומה, העובדה היא שאני הייתי מושא לקנאה של כל החברים בכיתה על האמא הקולית שהייתה לי. אתגר מספר 3. אף תעמדי קרוב עכשיו. עליי. נכון. בכי עליי. נכון. 2 דברים מקודשים היו בבית בקשר לאמא. שנת הצהריים ומספרה ביום שישי. גם את כתבת את זה? מה זה? אני אספר לכם אחר כך. את זה לא יכול לכתוב. מה זה? טוב. לאמא היה תור קבוע למספרה מהיום שאני זוכרת את עצמי, ובאותו יום שישי אנחנו הבנות קיבלנו את משימות ניקיון הבית. בדיוק זה. גם את כתבת? אבל אני כתבתי טוב, מנראות עיניי. אבל זה אותו דבר. אוקיי, רצפה, שירותים, מרפסות וכו'. לעופרה התפתחה מחלת מעיים מאוד מסתורית שהתפרצה כל יום שישי ברגע שאמא עזבה את הבית. הסימפטומים הצריכו ישיבה ממושכת בשירותים, ובאורח פלא
כל המכאובים נעלמו כלא היו ברגע שהרצפה הייתה נקייה, חדר האמבטיה מבריק והמרפסות שטופות. נכון. אמא חזרה מהמספרה, שמחה וטובת לב ומאוד גאה בחינוך שהעניקה לבנות. אוקיי. אבל לפני 30 שנה, כמו בסיפור המקראי של יעקב ועשיו, מכרתי את הבכורה בנזיד עדשים. קוראים לו אמריקה. העברתי את כל האחריות לאחותי הקטנה, שבאורח פלא כל מחלות הילדות עברו לה בבת אחת, וכל האחריות לטיפול במשפחה עברו אל עופרה, שדואגת לאמא ודאגה לאמא מעל ומעבר, ועל כך בהזדמנות זאת אני מודה לה יום יום, שעה שעה, ועכשיו קבל עם ועדה. תודה אחותי האהובה, לך, לאריה, לילדים. אני יודעת את כובד האחריות, מעריכה את המסירות של כולכם, הרבה מעבר ליכולת שלי לבטא זאת במילים. ולך אמא, המון תודה על ילדות נפלאה, על המון ערכים שאנחנו חיים לאורם עד היום, כל רגע. מאחלים לך עוד, אני לא יכולה להגיד 120 כי אז אני אהיה בת 100, אבל עוד הרבה שנים של בריאות כמעט טובה. עכשיו תשבו ממני, תגיד סשה. תגיד לברכה. לך להגיד. כמה טובה? מה, אני שואר כאן? לא. הייתה לי ילדות מאושרת, והרבה בזכותך אמא. השכלתם את ואבא ליצור עבורנו הבנות בית חם עם כללים ברורים, ובתוך המסגרת הזו מרחב אינסופי ונתינה ענקית. כשאני עוצמת עיניים וחוזרת אחורה בשנים, עולה התמונה של יום חורף גשום, 7 בבוקר. את אמא מאירה אותנו באסרטיביות, גילה מיד קופצת מהמיטה, ואני כמובן מתמהמת, עוד כמה דקות אמא, עוד רגע, אך את אמא לא מוותרת. אני קמה והולכת למטבח, לב ליבו של הבית. שם ליד תנור הנפט מונחות 3 ערימות בגדים, נקיים ומגוהצים, כריכים עטופים המחכים להיכנס לילקוטים, וקקאו ששנאתי לוהט על השולחן. אמא שולחת אותנו לבית הספר. בצהריים עם סיום הלימודים, אני על הברזלים של בית ספר ארלוזוב, ואמא מעבר לסמטה. אני מקשקשת ומקשקשת עם החברות, ואת אמא, עופרה, מיד הביתה. עופרה, האוכל על השולחן. עופרה, כולם כבר מחכים לך. בארוחה שאת המתכונים תמצאו בספר, אנחנו יושבות ואמא מתעניינת, שואלת, מתחקרת איך עבר היום בבית הספר, מקשיבה ומייעצת. בין 2 ו-4, אתם יודעים, בין 2 ל-4 אתם כבר יודעים, דממה מוחלטת בבית. אמא והעיתון בחדר השינה, אני מסתכלת על המחברות מסתכלות עליי, והופ גם אני במיטה, וגילה יושבת ומכינה שיעורים ומתכוננת למחר. אמא, רגע, עברו כמה שנים, ובלילה רומנטי עם אריה קלטמן והאופניים על יד הבית, את אמא פותחת את החלון הארוך של יד הדלת וקוראת, עופרה, הביתה. אני עוד רגע אמא, כנסי הביתה ומיד, מחר בית ספר. אני כמובן נכנסת ליד הביתה. יום שישי, גרסת עופרה, בעיקר בחופש הגדול, היה יום הסקס. אמא בסידורים וקניות, ואנחנו הבנות בספונג'ה.
וכשחזרה אמא על האופניים, עמוסת כל טוב ומסורקת כהלכה, ערכה את מסדר המפקד, ורק אם לא נשאר כתם מים על הרצפה או קמצוץ אבק, שוחררנו לענייננו. בשבת בצהריים, בדרך כלל אחרי הבילוי המשפחתי בטנטורה או בחוף הים או בקריה, קבעה אמא תורנות שטיפת כלים שלאחר הארוחה. משום מה, כבר ידוע לכם, משום מה לי תמיד בתורי כאבה הבטן, והייתי חייבת לבלות בשירותים עד שמישהו אחר, גילה בדרך כלל, סיים את המלאכה. אמא הייתה מעורבת מאוד מאוד בחיינו, מתנדבת בבית הספר, מוודא שנלך לתנועת הנוער הנכונה, דואגת שנלמד כמו שצריך, מאפשרת ומעודדת שנצא לכל פעילות, לכל טיול ולכל מחנה. אם היינו כשבוע מחוץ לבית, בשבת היו מתייצבים אמא, אבא והסוסיתא העמוסה כל טוב לבדוק האם שלום לנו. לאורך השנים ניהלה אמא את הבית, את אבא ואותנו ביד רמה, בדאגה, במסירות ובאהבה רבה. תקופת הילדות והנערות היו מהמאושרות בחיי. תמיד הרגשתי אהובה, מוגנת וחשובה, ועל כך תודה לך, אמא יקרה. ארוכים כמו בקיץ קנה החמה, שלוות בדידות עולה במרחב הנהר, חלונות פתוחים לרווחה את חלד דממה, ישרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר, כל כך כאן הסרט שתיקתכם, ימים לבנים וריקים, הן עיניי למדו בחייך וחברו לי שכבר יזרז הלוח שעון את מרוץ הדקים, ישרים וגבוהים הקשרים בין אתמול ומחר, לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות דפיקותיו, ולמתק הקצב הרך מתבייס, מוותר ונרקע, כתינוק מזמר שיר ארסו טרם סגור את עיניו, את האם עליה פסקה מזמר נרדמה. ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קנה החמה, שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר, חלונות פתוחים לרווחה את חלד דממה, ישרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר, לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות
אותנו ניהלה אמא ביד רמה. היא קשורה ואוהבת ומנהלת גם את המשפחה המורחבת. מוטי יספר. א' ב' של אהבה. א', אוי סגיבייך. מילת קסם משפחתית העוברת מדור לדור. אף אחד לא יודע ממש מהו פירושה המדויק, אך בלעדיה חג פסח או ראש השנה איננו יכול להיכנס. אני מכיר כמה קרפיונים שכשהם שומעים את המילה הזאת הם מתחילים לשקשק. ב', בהתאם לגיל. התשובה האולטימטיבית של זהב על השאלה מה שלומך. זהו הציטוט הנפוץ ביותר אצל זהבה מאמירות הפנינים של סבתא חנה. ג', גלידה. אם זה היה סבתא חנה היינו אומרים גלידה. אבל במקרה הזה גלידה. למה? בחבילה, וניל שוקו, או במקרים נדירים יותר פונץ' בננה, לוקחים סכין, פורסים עם העטיפה. ככה זה הרבה יותר טעים. ד', דורקה. חציו של הצמד הבלתי נשכח דורקה וליפה, שרק זהבה יודעת להסביר כיצד לכל הרוחות הם קשורים למשפחתנו. היי, הקריה. מה זאת אומרת איזו קריה? קריה כמו אמא יש רק אחת. ו', ויטרינה. אותו ארון עץ של דלתותיו זכוכית מצוחצחת שעמד בכותל המזרח של הסלון. על מדפיו כוסיות יין, בקבוק ליטר, צלחת חרסינה לפירות ועוד כמה אלמנטים נקיים ושמורים שיש שמועה שמתישהו בשנות ה-60 ככל הנראה השתמשו בהם פעם אחת. זין, זהבה הילדים היפים. המקור ההיסטורי, יונה, שבת, 2 בצהריים אחרי הצ'ון של סבתא. הקוד התרבותי, בכל פעם שרוצים ללכת כבר, אבל לא נעים להגיד בגלות. אני רוצה להוסיף עוד מושג אחד באות זין, זה רק ממש להיות היסוד, זה נקרא זהבת, שזה היה מספר הטלפון של הבית, שזה 75295, אחרי זה הפך להיות זהבת, כי זה היה 725295, צדקתי? חטא, חול, חול בכניסה מקדימה, חול בחצר מאחורה. זהבה נלחמת בחול, שותלת דשא, ערוגות פרחים, ערוגות ירקות, ועם מטאטא שלוף ביד. אל תכניסו חול הביתה. ט', צ'ונט. שוב, זה יש עיין ערך סבתא, אבל אנחנו פה סיר ענק, עטוף במגבת, צבע חום עמוק, ריח משגע וטעם עוד יותר, והשיא, להכניס שניצלים לחמין. החידוש הנועז והמדליק ביחס לצ'ונט המיתולוגי של סבתא חנה. מתכון בספר. מתכון בספר אומרת. י', יונה, החצי שחסר לנו כבר כל כך הרבה שנים של השלם שנקרא זהבה ויונה. כ', כבד קצוץ, כל מילה מיותרת. למד, לחיים, גלפמן, או לחיים, הספר, תלוי בנסיבות. מ', מודקלה. אמא קוראת לי מרדכי עלה, אבל זהבה קוראת לי מודקלה, וזה הצליל הכי נעים בעולם, כי הוא מזכיר לי מיד את סבתא חנה. נון, נוסטלגיה, סדר פסח, אסתר אוסטרוב, חוף כף גימל, עץ תות, מפתח בחלון המתקפל, דרגה של הטלפון בכניסה מימין, שירותים מברז משונן שצריך לסובב, חוטי ברזל לתליית כביסה, ואפשר להמשיך כך עד אין קץ, עולם ומלואו שהיה ואינו, או בקיצור נוסטלגיה. סמך, סיפון, בקבוקי סודה שהיו מגיעים בארגזי עץ ומוחזרים למפעל למילוי חוזר. צריך להיזהר מהשפריץ שתמיד יצא עקום. היו אצל זהבה בארוחות צהריים
שנים אחרי שכבר נעלמו לגמרי מהנוף הישראלי, השד יודע איך השיגה אותם. עין, עקיבא, אבל זה יכול להיות גם ברוך כן, או יוכי, או צמח, או... כולם היו הרחבה של המושג הכולל זהבה ויונה, מרכיבים מוחשיים ביותר בפאזל שהרכיב את עולם ילדותנו המוגן. פוליטיקה. אתם רוצים להדליק את זהבה בשנייה? הנה כמה מילים שימושיות. בגין, דתיים, ביבי, שרה. להמשיך או שהעיקרון ברור? היום אני לא. היום את כבר לא, אוקיי. סעדי, שרת. שם שכשאריה או יוסי אומרים אותו, צ'רת. זהבה באמא פורצות בצחוק גדול. אני לא בטוח שהוא היה קיים אי פעם, אבל זה שהוא חי במורשת שלנו, זה בטוח. היה קיים. היה קיים. אריה, לא, אריה הוא זה ש... קוף, קפה קר על הזהבה. מבשלים קפה שחור בסיר הכי גדול שיש, מקררים, שמים בקנקן במקרר, ברגע המתאים, אגב, כל רגע מתאים, שולפים, מוזגים לכוס גבוהה, ואם מצליח, אז גם מוסיפים קליטה, עיין ערך, מה שנקרא. ריש, רמי, במוצאי שבת עם חברים, בשולחן בצד הבית של סבתא אחרי הצ'ון של שבת, עם הנכדים ובכלל בכל רגע אפשר. שין, שעה, שעה, מה טובה, שמואל יוסו מוישה אייזנשטיין. כל הקודים המשפחתיים שצריכים להיאמר בטון מסוים, בקצב נכון, באינטונציה מדויקת, ושווה לעשות אותם במיוחד עבור זהבה. היא תגיב נכון, תצחק במקומות הנכונים, תשלים את המשפט בדיוק במילה החסרה, או תענה את התשובה המתבקשת. כי היא הייתה שם איתנו כשנוצרה המורשת הזאת, אי שם בשנות הזהב של ילדותנו. תם, אך בשום פנים ואופן לא נשלם. אנחנו רוצים אותך איתנו כאן עוד הרבה שנים, בבריאות טובה, בשמחה, בגאווה ומוקפת באהבתנו הגדולה. בתוך המשפחה המורחבת קיימת תופעה ייחודית הנקראת הבני דודים. רונית, בת הדודה הצעירה ביותר, תבוא לספר. תראי איפה המקור בזה. רגע, הנה, כן, מוטי בוא, תעשה היסטוריה פה. רונית שייכת איפה אוקה פה? אוקה. נכון, זהבה? כן, זאת אוקה. אוקה, וזאת? זאת אוקה שנשארה בחוץ לארץ. על ידה איסר, מלכה, סבתא כבר בארץ. סבתא חנה בארץ כבר הייתה בארץ, שלחו אליה את התמונה. וההורים, רב מותכם. מותכם ופרייצ'ה. אני ומוטי. זאת לא יודע מי זקנה. כן, את כל הכתבים. 8 בני דודים אנחנו. זהבה היא הבחירה, זקנת השבט, שחוגגת היום את יום הולדתה ה-90. הקטנה במרכאות זו אני, שחגגתי באוגוסט האחרון את יום ההולדת ה-64. את כל המילים שלי את לקוחת. מה? את כל מה שאני תכננתי לדבר. אז תגידי עוד פעם, לא נורא. הכל יהיה בסדר, ישמעו. ויתר 6 בני הדודים, אריה, נירה, נתי, יוסי, אבי ומוישיק, פזורים לאורך השנים שבינינו. מנהג עשינו לנו בני הדודים להיפגש אחת לשנה על ארוחת צהריים, לראות האחד את השני, לשמוע ולהשמיע מה חדש, כלומר להתעדכן בכל הנוגע למשפחה המורחבת כולה, להיזכר בהורים, להעלות זיכרונות על מה שהיה ואיננו, לאכול טוב, לשיר, לצחוק, לשמור על הקשר המשפחתי, לא להתנתק זה מזה. וזה מה שנקרא אצלנו מפגש הבני דודים. באמרת אגב הוסיף לאינפורמציה בלבד,
ושלא ייעלבו בני הדור השלישי אצלנו, שאט אט התגנבה למפגש גם עופרה, שאומנם מבוגרת ממני בשנה, אבל בפער הגילים המשונה אצלנו במשפחה, היא משתייכת לדור השלישי. מפגש הבני דודים לא נולד יש מאין. הוא נטוע עמוק עמוק בקשר החזק והאמיץ של ההורים שלנו, חנה איסר מלכה ואוקה זכרם לברכה, הדור הראשון שניתן לומר שהוא דור המייסדים, הוא נטוע בו ושואב ממנו. קריית חיים אינו רק שם של קריה, הוא מוסד. הוא הבית של חנה שהיה מקום המפגש העיקרי של כל הקולקטיב. שמואל יוסף, איך קראו לה שם? בתל אביב. פניה. אבל בכל מה שקשור לאחים, הורינו, שם התרחש הכל. שם העלו זיכרונות וסיפרו סיפורים, התעדכנו, רכלו, העבירו ביקורת, כיתרו זה על זו, ישבו סכסוכים, דאגו האחד לשני דאגה אמיתית וגם שמחו. ומי שראה את שמחתם ושמע את פרץ חוש ההומור שלהם וצחוקם המתגלגל של האחים, של האח והאחיות, כשמלכה יושבת פסוקת רגליים, בין הרגליים, לא יכול היה שלא להתקנא בהם. הרבה אהבה שררה בין האחים, הרבה אהבה, דאגה ואכפתיות. ומתוך הקשר המופלא הזה התגבש לאחר הסתלקותם מאיתנו הרעיון של מפגש הבני דודים, שקרם די מהר עור וגידים. ובתוך הקשר הבין דורי הזה, זהבה היא ראש המחנה, הנושאת את הלפיד שעבר מהדור של הורינו אלינו, המאחד אהבה, ערכים ומשפחה. זהבה היא הגשר והדבק בין העבר להווה, בין משפחת אפלבוים המצומצמת של 4 האחים, אלינו הדור השני, והלוואי וניתן היה להעבירו גם אל הדור הבא. אני כבר מסיימת. וגם כאן, אפרופו, היה אמור להתקיים מפגש שנכשל, ונראה לי שיש לעשות ניסיון למפגש מורחב יותר של המשפחה כולה לדורותיה, כדי שאנו נוכל גם לראות ולא רק לשמוע, והדור הצעיר יוכל להכיר אחד את השני, ויהיה למי להעביר את הלפיד. לבד מכל אלה, בשבילי זהבה, את באמת הסמל של המשפחה, של העבר וההווה, וכל מפגש איתך מפגיש אותי גם עם תקופה רחוקה של ההורים והדודים, על כל המשתמע מכך ומעורר בי געגועים לאז. בשבילי זהבה, את בכלל דודה זהבה. אוהבת אותך מאוד. That's
דרך שירייך בת, אני אלמד שוב להקשיב לבריאה. בפסיעותייך אצעד, בדרך אל הפלאים שבעה. בחיוכייך בת, בוקר חדש ללילות, ואיתך לחיים לסיבה. אנחנו כבר בני 4. במבטייך בת, אני אלמד שוב לאהוב בלי לחשוב. בדמעותייך ארעד, כאילו סוף העולם קרוב. בחיבוקייך בת, את עובר בגופי, ואיתך המוסף אבקש. ואנו כבר בני 5. זו ילדתי השנייה, מה שתתני לי דקה. זו ילדתי השנייה, איתה. יעלו ויבואו נציגי הנכדים, יובל וסיוון. לפי סדר רגיל בערך. אני נציג הנכדים האמריקאים בערך, ויש לי 3 סיפורים קצרים לספר לכם. כל אחד סיפור עם לקח קטן, מוסר השכל שלמדתי מסבתא. לכל אחד מהנכדים והנכדות יש סיפורים כאלה, ואלו הסיפורים שלי. הראשון הוא מהקיץ של שנת 89 או 90, מהזמן שהיינו באים כל קיץ לסבתא וסבא, והיינו שם כל הקיץ. ויום אחד סבתא אומרת לנו, מחר הולכים לעבד, הולכים לאכול חומוס. אז אמרתי לסבתא שאני לא אוהב חומוס. ולהגיד שזה לא התקבל, זה היה... זה כאילו שאמרתי לסבתא שאני לא אוהב לנשום. אז הפתרון היה פשוט מאוד, הפתרון הוא ללכת לעבד ולאכול חומוס. אז הלכנו, וקודם כל סבתא לימדה אותי איך לאכול שישלי כמו בן אדם, נכון? ככה עם הפיתה, להוריד, ואז בסוף יש גם את הפיתה עם המיץ, את זה אני לא אשכח. וחוץ מזה, היא החליטה שבעצם אני רק אומר שאני לא אוהב חומוס, והסיבה היא פשוט עקשנות פשוטה. אז היא אמרה לי דבר פשוט, שנשאר איתי תמיד מאז, היא אמרה, אל תתעקש, תנסה. ובאמת ניסיתי, ובאמת אני אוהב חומוס. זה איכשהו הצליח. אבל אל תתעקש, תנסה. זה הלקח הראשון שלמדתי מסבתא שלי. הסיפור השני הוא בערך מאותו זמן, אני לא יודע בדיוק באיזה שנה, אבל גם בקיץ, וגם מתחיל מאוכל לפחות. היינו באים כל קיץ, ואני זוכר את סבתא במטבח, מבשלת, והיא מבשלת קורקבנים, פופיקלח. אני ידעתי שפופיקלח זה מעוף, זה כל מה שידעתי, אבל הגעתי לגיל, אני יודע, 12, וחשבתי לעצמי, לתרנגולת אין קורקבן. נכון? היא באה עם ביצה. אז שאלתי את סבתא, מה זה בעצם פופיקלח? אז קודם כל התחילה לענות לי, אני לא זוכר בדיוק מה אמרת סבתא, ואני גם עד היום לא יודע מה זה פופיקלח. אבל התחילה באיזושהי תשובה, והיא הגיעה למסקנה שזה לא רעיון טוב, התשובה הזאת. אז היא אמרה לי, אתה אוהב את זה? אמרתי, כן, מאוד אוהב. אז היא אמרה, אם אתה אוהב את זה, כדאי לא להיכנס לפרטים. וזה גם לקח חשוב מאוד לחיים שלמדתי מסבתא. לפעמים, אם אתה אוהב את זה, כדאי לא להיכנס לפרטים. מאוד חשוב לדעת. הסיפור השלישי האחרון הוא קצת יותר רציני. אנחנו עברנו לארצות הברית בשנת 85, בקיץ. אני הייתי בן 8, כמו הבת שלי עכשיו מאי, בת 8.
והתחלנו בית ספר, ואני לא דיברתי אנגלית בכלל, אז כתבתי מכתב לסבא וסבתא, זאת אומרת לסבתא, בתחילת השנה, יש לה אותו עד היום, היא אומרת, וכתבתי לה שאני יושב בכיתה כל היום, אני לא מבין אף מילה, אני לא יודע מה אומרים בכלל. אז אחרי שבוע, שבועיים, כמה זמן שלקח למכתב להגיע, הסבתא התקשרה, ורצתה לדבר איתי, והיא שאלה אותי קודם כל, זה השתפר? אמרתי, לא, זה לא השתפר, הייתי מאוד לא מרוצה בבית ספר. אז היא אמרה לי, קודם כל תנסה להקשיב, ותנסה להבין, ואחר כך היא אמרה דבר שממש נשאר איתי מאז, בקול של סבתא. והיא אמרה, עם הזמן זה ישתפר. וכשאתה יושב ומקשיב, תחשוב לעצמך, עם הזמן זה ישתפר. ואכן זה קרה. נכון. אני לא יודע אם כילד בן 8 באמת חשבתי את זה לעצמי, אבל אני בטח יודע שמאז הרבה פעמים, בכל מיני זמנים קשים ומסובכים, אני שומע את הקול של סבתא שלי אומרת, תשב ותחשוב, עם הזמן זה ישתפר. אתה גם יודע מה גרמת לי עם המכתב שלך? את יכולה להגיד? שבוע בכיתי. הילד יושב בכיתה ולא מבין אף מילה. אז תראי, אמרת לי מה שצריך באמת. אז 3 לקחים, 3 סיפורים קצרים, מוסרי השכל שלמדתי מסבתא שלי. לא להתעקש, לנסות, ולא תמיד צריכים להיכנס לפרטים, והעיקר, עם הזמן זה ישתפר. אז באמת חוכמת חיים, תודה לך סבתא, עד 120. מזל טוב. לקח רביעי, תמיד אבל סבתא. סבתא, קצת רימיתי בחוקים של ה... לא חשוב, אין חוקים. מרוב שיחות לאורך השנים אני מרגישה שאני יכולה לספר על 90 שנה. על ילדות בקריית חיים, על חוויות מהתנועה ומההגנה, על זוגיות בתקופת הקמת המדינה, על החדר הקטן עם הקומקום שהיה בבית הראשון של אח ושל סבא, על חוויות מטיפת חלב עם גילה התינוקת, ועל כל השנים בארלוזרוב שהוזכרו פה. אבל הפעם אני לא אספר על הזיכרונות שלך, אני אספר על הזיכרונות שלי ממך. על 33 שנות סבתא הכי טובה שיש, ולא רק בגלל שהיא היחידה שיש. רוב הזיכרונות הראשונים שיש לי בחיים הם מהבית שלך ושל סבא. ארוחות קטנות איתך ועם סבא בשולחן של המטבח, עם מרק שהולך ולא חוזר, ותודה בסוף. ארוחות גדולות יותר בפינת האוכל ואירועים של ממש במרפסת. הסלון החדש, שעל אף שנקנה לפני שנולדתי, נשאר כזה עד יומו האחרון. אין ספור ימי קיץ עם כל הבני דודים במרפסת ובדשא. כל היום רצים בין הממטרות ומחכים לאוטו גלידה ולשקית הקרטיבים שתבוא בעקבותיו. ובערב יושבים לראות טלוויזיה בחוץ עם כל המבוגרים. הייתם הבית של כולנו. ובית זה יותר מקירות וגינה שכיף לשבת בה. בית זה סבתא שלוקחת אותי ליום הראשון בגן. בית זה סבתא שיודעת את מספרי הטלפון של כל החברות שלי בעל פה, ויודעת איפה כל אחת גרה. שיא הכושר שלי בחיים היה כשהייתי ילדה, והיית לוקחת אותי ברגל לחברות. את הולכת בהליכה המהירה שלך, ואני רצה ומתעייפת ורצה שוב כדי לעמוד בקצב שלך. ולפעמים ההליכות האלו מלוות בסיפורים על ההיסטוריה של הקריה, על אנשיה, עלייך ועל סבא. אני התהלכתי כילדה בקריה, בתחושה ברורה שכל מה שאני רואה סביבי הוא בזכות המשפחה שלי. בית זה לראות אותך מטפלת בכולנו, ובעיקר מטפלת בסבא מאלף עד תף. אוכל וכביסות ותרופות, וכל יום הריבוע הקטן של לוח השנה זז ויש משימות חדשות ואירועים חדשים לעסוק בהם, שכולם כתובים למרות שממילא את זוכרת את כולם בעל פה ומדברת עליהם יום לפני ועוד יום לפני. בית זה לחוות אין סוף תהפוכות בחיים, ולדעת שאת תמיד פה, כמו סלע יציב שלא נותן לשום דבר להזיז אותו מיעודו. בית זה לגלות אותך בי מחדש בכל שלב בחיים, באהבה לתשבצים, לקלפים, לגלות סריגה פתאום, חברות בתנועה ובימי המפלגה, בהנאה משותפת לסיפורים, מזיכרונות ונוסטלגיות. בשנים האחרונות חזרנו להיות שכנות, ואני כבר גדולה ולא רצה אחרייך. ואנחנו יושבות ומדברות. אני לא יודעת לתאר לך במילים עד כמה אני נהנית מהפעמים שהלב נפתח והשיחות שלנו מתארכות ומתארכות. סבתא, אני רוצה להודות לך. בראש ובראשונה לגנטיקה.
שמאפשרת לי לחיות בתחושה שאני לא צריכה לא כושר ולא אוכל בריא כדי לחיות חיים עמוקים ומלאים וטובים. תודה. אני רוצה להודות לך על שנים של דאגה, על אין ספור טלפונים בכל יום של כל מחלה שלי, של יובל ושל הבנות, בכל אירוע ותאריך מיוחד. על המאמץ להגיע לכל מקום, גם כשאנחנו עושים לאור יום הולדת שנה בלב יער, או עוברים לבית עם מדרגות לא הגיוניות. על המוכנות להיות תמיד איפה שאנחנו, גם אם זה מצריך לחרוק שיניים וללמוד להשתמש באינטרנט, ואז לעבור איתנו מהמייל, לפייסבוק, לוואטסאפ. על המוכנות לקבל את כולנו, בכל אופן שנבחר להקים משפחה, בכל דרך שנלך בה. על הבחירה שלך להיות סבתא במלוא מובן המילה. אפילו לנינה הכי קטנה שלך מהנכדה הכי קטנה שלך. לארח, להרים, ליהנות ממנה ולאהוב אותה כאילו היא הייתה הראשונה. על הבחירה לסייע לנו בכל דרך ותמיד למצוא את הדרך, אפילו היום. על היותך ספר היסטוריה מהלך. חוט עבה שמחבר אותי תמיד לשורשים שלי, לשורשים של המשפחה שלי ולשורשים של המדינה שלי. אני מאחלת לך סבתא לספוג לתוכך את כל מה שקורה כאן וכל מה שנאמר לך הערב. להסתכל סביבך ולראות מפעל חיים חוצה גילאים וחוצה יבשות. כזה ששמור לא רק למי שהצליחה להגיע לגיל 90, אלא למי שעבדה קשה ונתנה מעצמה עבור כל כך הרבה אנשים במשך 90 שנה. יש אנשים שהם מומחים במחשבים ואחרים שטובים במילים. יש שיזכרו על ההישגים שלהם במדע או על היכולות שלהם בספורט. את סבתא כישרון אדיר ונדיר בבנייה ותחזוק יומיומי של משפחה ושל בית במובן הכי רחב והכי עמוק של המילים האלו. וכל מי שנמצא כאן היום הוא כאן כי הוא זכה להיות חלק מהבית שלך. אני יכולה רק לאחל לעצמי ולכולנו להיות זכאים יום אחד לרגע כזה. ולך אני מאחלת בריאות טובה, נחת מכולנו ונחת מהידיעה שלא היינו מי שאנחנו בלעדיי. נכון. עם הפרחים סתם מחייכים על העולם, אם מתגלגלת על מצחוק עד השמיים, אז למה גם אנחנו לא נצחק עם כולם? אם יש עוד קרקסים וליצנים ולא בספר, אם צחוק הילדים נשמע צלול ולא רחוק, צוחק השוק היה בפעמון של בית הספר, אז למה גם אנחנו לא נלמד לצחוק? כדאי ללמוד מן הפרחים, לא לקרמץ בחיוכים מהעולם, תראו יהיה פתאום קוצר. כדאי לחלום ולקוות נסו רק פעם, כדאי לצחוק, כדאי לחיות, כדאי לאהוב. אפשר גם לחייך, מותר לחוס, אך מזהירות לא להרוס. אפשר לרקום חלום נפלא ביום סביר, הכל יותר יותר ודאי, אבל בינתיים אפשר לבכות ללא סיבה, אפשר גם לשיר. אדם הולך בעיר ואיש שלו והיא זרה לו, והוא שותק והעולם כולו שוקק. לפתע בדיוק נותן ונתחלחה לו, ואדם צוחק והעולם כולו צוחק. ושוב נשקת שמש את העיר המאוהבת, והתשובה בגן נושק לסלע שוב ושוב. האור נושק לצל והפרחים את הרכבת, הגענו שוכחים מה שכל כך כל כך חשוב. כדאי ללמוד מן הפרחים, לא לקפץ בחיוכים, והעולם תראו יהיה פתאום כה טוב. כדאי לחלום ולקוות נסו רק פעם, כדאי לצחוק, כדאי לחיות, כדאי לאהוב. אפשר גם לחייך, מותר לחוס, אך בזהירות לא להרוס. אפשר לרקום חלום נפלא ביום סביר, הכל יהיה טוב יותר ודאי, אבל בינתיים אפשר לבכות ללא סיבה, אפשר גם לשיר.
דברי סיכום, גילה, ואחרי זה את תגידי. קודם יצאה. כמעט לסיום. מזל טוב עוד פעם לאמא מיוחדת שחיה לבד, אבל עופרה ואריה הילדים והנינים סביבה ולרשותה, שיש לה מכשיר שמיעה שהיא לא תמיד מרכיבה ולכן שומעת רק מה שהיא רוצה, שהולכת עם מקל אבל עדיין מבשלת לכל המשפחה קניידלח, דגים, אצבעות חצילים ועוד כהנה וכהנה מטעמים שתוכלו למצוא בספר. הראייה שלה קצת חלשה, עם 20 זוגות משקפיים, אבל מפעילה את המחשב והשפיט בפייסבוק. זוכרת כל יום הולדת וכל יום נישואים, אמנם יום אחד קודם. זוכרת? ממעטת לצאת מן הבית, אבל מקורסת הפיקוד מנהלת את המדינה ושולטת אפילו במזג האוויר. לא מפסידה אף מהדורת חדשות ובקיאה בכל תוכניות הריאליטי. עייפה לקראת ערב, אבל מזנקת מן המיטה ב-6 בבוקר, כאילו היא צריכה להאכיל את האפרוחים או לחלוב את הפרות. קוראת את כל העיתון, פותרת את כל התשבצים, טלפון לנעמה, והיא מוכנה לעוד יום. נאחל לך אמא עוד ימים יפים בבריאות כמעט טובה, שומרת על שגרה, מוקפת באוהבייך ובהמון זיכרונות. תודה לכולכם שבאתם לשמוח עם אמא, ויותר מזה, על הדאגה והמסירות ועל המשמעות הרבה שיש לכל אחד מכם בחיים של אמא. ממפגשי בני הדודים, צלצול ערב שבת של ויקי, הטלפון היומי של נירה, החברות בפייסבוק, הטלפונים, הביקורים, ומעל הכל הנוכחות היומיומית של עופרה ואריה. תודה למת על הסרטון, תודה לסיוון על הספר, תודה לילדיי ולנכדיי על המסע המפרך מאמריקה כדי להיות איתנו הערב. תודה שוב לעופרה ואריה על הרעיון, הארגון והביצוע של לא רק הערב הנפלא הזה, אלא כל השבוע כולו. ותודה לאמא שאת מי שאת ושבזכותך כולנו פה. תודה רבה. קדימה, שיר, כן. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת שמור אלי הטוב, על האש המבוערת, על המים הזכים, על האיש ששב הביתה מן המרחקים, על כל שמור עלי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק.
השקט על הבכי, ועל זה השיר, על כל אלה, שמור לי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על הכל נטוע, אל תשכח את התקווה, שירי ואשובה אל הארץ הטובה. תודה רבה לכם, תודה לתומר. תודה ענקית למיטל ולתומר, ועכשיו אימא. תודה, תומר, תודה. בואי אימא. קודם כל, אני לא יודעת לתת לך, אני רוצה להזכיר לכם את יונה שכבר 18 שנים איננו, ואני לפעמים חושבת לעצמי איך היו יכולים להתגלגל לחיים שלי לו היה חי עוד כמה שנים, אבל זו רק מחשבה. עכשיו אני רוצה להגיד כמה תודות, לא הרבה. תודה גדולה וענקית מפה עד סוף העולם לעופרה. אני לא יודעת איפה אני הייתי. אני לא יודעת. אני לא צריכה להגיד לכם, היא עוזרת לי ודואגת לי ותומכת תרתי משמע. והיא פה איתי. אנחנו אחד. תמיד יהיה. אני מקווה. ותודה רבה לעופרה ולאריה, והאמת אני לא יודעת למי עוד כי לא סיפרו לי שערכו את כל האירוע הזה הגדול, עד שהיו מוכרחים להגיד לי שיש משהו, לא ידעתי משום דבר. אז תודה לכל הנוגעים בדבר. כן, כל הנוגעים בדבר. תודה לנעמה, אשר כל בוקר בדרכה לעבודה מצלצלת אליי, בוקר טוב סבתא'לה, איך ישנת בלילה? ועושה לי את היום. ותודה לאסף שמילא את הבית שלי בכל המכשירים הדיגיטליים והלא אחרים, ולימד אותי והכניס אותי לתוך כל הסיפור הזה שאני עד היום כמו אוטומט משתמשת בהם, אבל כשיש משהו, אסף בא, הוא פותר את הבעיות, הוא מסדר, הוא מתתקן, הוא משכנע, הוא קונה, הוא מוסיף, הוא הממונה על הבית, על מכשירי הבית. ותודה גדולה מאוד לסיוון. סיוון היא מחזיקה באהבה גדולה את ההיסטוריה של הבית, של המשפחה שלנו. באהבה אין קץ, שואלת, מתעניינת, רושמת, כותבת, והבטיחה לי שאחריי היא תשמור על ארכיון קטן שנוצר אצלי במשך השנים. אני סומכת עליך. גם שזה לא אני. ככה אני מכירה. יש לך מעלות אחרות. כן. לגילה, אשר החיים הרחיקו אותה ממני, לצד השני של העולם. דואגת לי אבל מרחוק,
משתדלת לבוא 2-3 בשנה, מצלצלת כל יום שני אחרי הצהריים, אני כבר מכירה את הצלצול. אני מחכה לו. ולשלושת הנכדים שלי בארצות הברית, יריב ויובל ויעל, שאני חיה בגעגועים תמידיים אליהם. אני רואה אותם לעתים רחוקות מאוד, אבל הם גם כן מתעניינים ושואלים ומצלצלים לפעמים. וזה מה שיש, אז אני מסתפקת בזה, מה לעשות. כן. ולאחותי הקטנה. אין לך עוד אחת, רק אני. אבל את הקטנה. אבל כבר הרבה שנים הפכת להיות האחות הגדולה. היא מנהלת אותי, היא מסדרת לי, היא משפיעה עליי, היא נותנת לי הוראות. אני מקבלת באהבה. נכון? נכון. כשפעם אחת יש לי משהו להעיר או להתנגד, היא אומרת לי, את עקשנית בדיוק כמו אבא. ואני מקבלת את זה כמחמאה הכי גדולה שיכולה להיות. לאחיינים האהובים שלי, מוטי וסמדר, אבי וסיגל, שאני אוהבת אותם כמו הילדים שלי, ואני יודעת שהם אוהבים אותי, ודואגים לי, ומתעניינים בשלומי, וזה עושה לי טוב על הלב. כן. וכאן אני צריכה לספר סיפור שבעצם כמעט הכל סיפרו כאן. על 3 האחיות והאח, סבתא חנה, האמא שלי, מלכה, אוקה ואיסר, שהיו חטיבה אחת, והיו מתאספים כל שבת לפני הצהריים אצל סבתא חנה על המרפסת, אוכלים גהקת הרנג וכל מיני דברים כאלה, מספרים מעשיות, ולא עוברות 5 דקות, והצחוק שלהם מתגלגל על כל הרחוב. והם נפטרו בשנה אחת, כל 4 אחד אחרי השני. והשאירו אותנו חבורה של אחיינים, של בני דודים, מיותמים, אבל אנחנו החלטנו להתאחד. אני הגדולה, רונית הקטנה, באמצע נירה, ואריה, ויוסי, ומוישיק, ונתן. לא שכחתי אף אחד. כן. ומאז אנחנו מתאספים כל כמה חודשים אצל מישהו אחר בבית, שבת, לפי הטוב. שבת, צהריים, אוכלים טוב, כמו שאוהבים במשפחה שלנו, צוחקים, מדברים, מספרים, ובעיקר שמחים להיות אחד עם השני. תודה לדליה ולוויקי, 2 בנות מאומצות שלי. דליה מהילדות, בת בית אצלנו בבית, הייתה כאחת מאיתנו, ואפילו שעשרות שנים כבר חיה בירושלים, הקשר רק מתאחד, והיא דואגת ומתעניינת ושואלת, וזה עושה לי טוב מאוד על הלב. וויקי, כל שבוע, אני מאוד אוהבת לשוחח איתה עם ויקי, אני מאוד אוהבת אותה. היא חברה של עופרה והיא בת בית אצלנו בהרבה שנים. כל יום שישי, ויקי מכניסה אותי לשבת. הטלפון שלה, שבת שלום ומבורך, קיץ, חורף, אוי סליחה. אביב וסתיו, ויקי לא מפקששת אף יום שישי. רגע, יש לי עוד. ויש לי גם נכד אחד שהיה לי. כן. חזי, שההורים שלו אז התרחקו מהקריה והוא נשאר בקריה, הוא אימץ אותנו, אנחנו אימצנו אותו, באהבה גדולה. היום חזי גר בחיפה, יש לו כבר 3 ילדים משלו, אבל הוא פה. הקשר נשמע. ולכל המשפחה ולכל הנאספים פה, ידידים, משפחה, קרובים, חברים, כולם, אני אוהבת אתכם ואני מודה לכם מאוד מאוד שבאתם ושניפגש רק בשמחות. אמן. זהו, ירדתי.
במקום שהייתה קבלת הפנים. אני רוצה להודות מאוד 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 למיטל ולתומר. אני רוצה להודות לכל העוזרים וכמובן לכולם על שבאו וחגגו איתנו את חגיגת ה-90 של אמא. אז לקפה ולעוגות. לא הייתה יכולה להיות לי הפתעה יותר משמחת. חלב ואודם שושן אחת